לא לכל דבר אפשר להתיר כי, תשמע, אני לא מסוגל, אני לא יכול, אני חייב להתפרק. יש כאלה חושבים שזה, כשהם רוצים להתפרק, מותר לפרק את כל התורה. הלו? הלו? לא הרב הזה הרגיז אותי, לא הגבאי הזה השיגע אותי, לא אני חייב לקרוע אותו, לא הגיע הזמן לעשות סדר בבית הכנסת. באת לבית כנסת כדי להרים? אח שלי, אני נותן לך חותמת, ואני אומר לך פה, פה, אני אומר פה, לא רק לכם, וכל מי ששומע אותי. מי שהולך לבית כנסת ויודע שהוא הולך לעשות מחלוקת, עליי, תגיד בשמיים שאני אמרתי לך, שמע לי, תפלל בבית כל החיים שלך. אם אתה איש מחלוקת, תפלל בבית כל החיים שלך. אני מוותר לך, אני לא אלוקים, אבל אני מוותר לך, ואני אומר לך שבשמיים יגידו כמו שאמרתי לך, ואני לוקח אחריות. לא, יוותרו לך על ספר התורה ואפילו על מגילת אסתר. שמע מה אמרתי לך, על הכל. כי מי שלא שמע מגילת אסתר לא יהרגו אותו. מי שעושה מחלוקת הוא ימות ויגרום מוות לסביבתו. החיים יקרים שכל אחד יעצור ויבין מה הסכנה שבמחלוקת. מחלוקת משתיקים ותשקע האש. מחלוקת זה אש, אש מכבים. לא באים ושופכים על האש דלק, אומרים יאללה. מה זה יאללה? מה אתה משוגע? מה אתה עושה? להבות? יש כאלה? הם לא מדברים. מה אתה אומר? אני לא אומר כלום, אני לא תופס צד, עזוב אותי, אל תערב אותי בזה. מצוין, יש מה גם אתה אומר? עזוב, עזוב, באתי לפתוח את הפה. הוא פתח את הפה, והוא עוד איך פתח את הפה. כבר מבינים ממנו לאן הכיוון שלו הולך.